ואתה אחרי, אתה ראית במשחק ואתה בא, אני ראיתי במשחק שלנו. חושב שבאמת כל המשחק שלטנו בו טוב, לא היה משחק ענק, אבל משחק טוב. יוסי אבוקסיס בהחליט יכול ליהנות. אחרי שלושה מחזורים ושלוש עונות, ביתר ירושלים שוב במקום הראשון בליגה. הפעם האחרונה זה קרה בעונה 97-8, ואז יחד עם דרור קשטן, ביתר זכתה באליפות. חוץ מזה אבוקסיס כבר עם שני כיבושים, וגם זו סיבה מצוינת להיות מרוצה. אמסלם הרחבה נופל כדור עונשין מ-11 מטר לביתר ירושלים! אבוקסיס מול יוראי קקש! 1-0 ביתר! על הנייר הפער בין ביתר לאשדוד הוא עצום. אתמול בטדי הוא היה קטן יותר. אבוקסיס בסך הכל מרוצה, ובירו בן שמעון יודע שהבחורים שלו נתנו את הכל. בדרך למעלה, לפעמים המשחקים שנראים לך כאן על הנייר, הם הופכים להיות קשים. כל המשחק, אתה ראית שאנחנו שולטים בקצב, אנחנו העלנו את הכדור טוב, אנחנו הגענו להמון מצבים, וככה ביתר ירושלים צריכה לשחק. תלף מפה, ברגל שמאל עם הקרן לתוך הרחבה, והכדור נמנה! 2-0 לביתר ירושלים! אתה יוצא נגד הקבוצות הטובות האלה, ניסינו, עשינו את המקסימום. אנחנו לא חווים מדי בהתקפה, לא מפקיעים, וכשלא מפקיעים, מסתפקים, ולא משנה נגד מי אתה צריך. ועכשיו על מושלינו, בורח מאמסלם, על מושלינו, לצד השני, אולי עכשיו, כן, יש לאשדוד שער! ולמרות התניחה הטובה יחסית לשאר קבוצות הליגה, אלי גוטמן לא מרוצה עדיין, וכבר מחר הוא מבצע שינוי בסגל. איש תבנה אמר עם קצת קבוצה אחרת, ובמקומו יבוא דראז'ן מסאילוביץ' ששיחק בריאל ואדוליד בספרד. אך זו לא הבעיה העיקרית של גוטמן. רק מחר הוא ידע מהי חומרת הפציעה של השוער איציק קורנפיי, וכמה זמן הוא ייעדר. שבינתיים, בשער ימשיך לקבל קרדיט השוער אוהד כהן. אין עבירה! יש ביתה! ויש הצלה גדולה של אוהד כהן! מי שמרגיע היום את אלי גוטמן הוא ג'ובאני רוסו, שאומנם סובל כאבים, אבל מעריך שכך יומיים שלושה ישוב לאימונים, לקראת המפגשים החשובים מול מכבי חיפה והפועל תל אביב. ביתר ירושלים בא עם הרבה ביטחון, עם הרבה מוטיבציה לקראת המפגשים במכבי חיפה והפועל תל אביב, משחקים בהחלט קשים שלמעשה ימדדו את היכולת של ביתר, היכולת האמיתית.